להיות שמחים ומאושרים, בריאים בגוף ובנפש, בביטוי עצמי וביצירה ובקשר חם ואוהב עם העולם. בגוף שלנו ובמים מאוחסנים רגשות שלא ביטאנו, כעסים שבלענו, פחדים שקפאו בנו והפכו להיות חלק מאיתנו, חלק מהגוף הזה. הם יצרו שריון שחוסם אותנו מלחיות את החיים שאנחנו באמת רוצים, וגם משפיעים על הדרך שאנחנו חושבים, כמו על האישיות שלנו. אנו ננוע דרך רגשות שונים, נצלול לעומק של כל רגש, תוך כדי שאנחנו בתשומת לב ונוכחים. ושם, ממש שם נשאר, לרגע אחד קטן, ואז משהו משמעותי יקרה. הבסיס לתרגול של מצבי הלב הוא הגוף. זה הבסיס. אנו נעביר את ההגה לידיים של הגוף ונניח את העולם של המחשבות, עולם המחשבות התורדני, על העתיד, על העבר, ונחזור לרגע. כשנשחרר חסימות והרגלים מהעבר, מעיינות של אנרגיה יפתחו, ואיתם יגיעו גלים של יצירה וביטוי עצמי, גלים של הנאה. העיניים נפקחות למפגש אמיתי עם אחרים, מפגש ממקום פשוט ושמח. הלב חוזר נקי, פתוח ומרגיש, חוזר הביתה.